אני חושבת שזה מקום שמקרב לבבות בעיקר. אני חושבת שאפיקים, אני לא חושבת שאי פעם חוויתי את הקירוב לבבות הזה במקום אחר. אתה גם בא לפה ולומד כל כך הרבה ערכים על משפחה ועל חברות ועל אהבה. בגיל 25 אני בכלל מבינה מה משמעות יום כיפור או מה משמעות סוכות. מקום שאפשר לדון בו, לשאול שאלות. והסיפורים והמרצים היו מדהימים. כל שיעור זה שיעור לחיים. בהתחלה היה לי את החשש שינסו להחזיר אותי בתשובה. אני באתי ממקום אחר לגמרי, מהכי חילונית שיש. הם לא מנסים להחזיר בתשובה, וזה לא כפייה דתית וזה לא כלום, זה פשוט הרצאות מכל התחומים של החיים. זאת מלגה. אני באתי, הייתי, נהניתי, על מה? נותנים לי עוד כסף על זה? כי אתה מרגיש שקיבלת ופתאום עוד מקבל. זהו, אז זה כאילו, זה באמת מלגה. זו המלגה הכי משתלמת. על האשים שיש כל פעם, הקרנבל. בל"ג בעומר, קרנבל של כל האש וכל הסיפור מסביב, יש את האפיית מצות. ממש אנשים מקסימים, עם לב רחב ונדיבים, ותמיד הדבר שהכי חשוב להם לאורך כל הדרך, שאתה בא לכאן, תרגיש בנוח. פשוט משפחה אחת חמה שכיף להיות חלק ממנה. לבן אדם חילוני שמחפש להעשיר את עצמו, לאו דווקא לקחת על עצמו איזושהי עשייה, רק בשביל ההבנה. הכל מקרב, פותח לבבות. מושגים חדשים על היהדות, קיבלתי מושגים על החיים בכלל. הזדמנות להתחבר לזהות שלי כיהודי. בפולין במיוחד הרגשתי את זה. חזרתי יהודי גאה, כמו שבחיים לא הרגשתי. אנשים על כל גוניהם, מכל הזרמים. זה לא משנה אם אתה לאומי, חרדי, כולם ביחד. וזה עם ישראל עושים אהבת חינם. מקום מדהים שרק נותן לך, אין מבחינה רוחנית ומבחינה חברתית. ראש מאוד פתוח ומאוד ליברלי ומוכנים לשמוע אותך ולהקשיב לך וגם להתווכח איתך. פה דרך אפיקים בעצם בגיל 29, פעם ראשונה אני הנחתי תפילין. לראות צדדים אחרים, יפים של הדת. גם הקטע הזה שזה לא כפייה, וזה באמת בנועם ובכיף, ועם אנשים שהם לא כולם דתיים. הצוות של אפיקים כל כך חם ואוהב שאין דברים כאלה. המשפחה הירושלמית שלי. האנשים שנותנים לך להרגיש כאילו באת לבית שכבר היית בו. יש לי בית נוסף, פה בירושלים. זה בית שני. בית שני. אז במילה אחת הסכמנו שזה בית. כן. אני ממליצה בחום. לחיים, לעצמך, לנפש, לנשמה. בתור אחד שהיום נבחר להיות יושב ראש המועצה, אני רוצה להזמין כל סטודנט וסטודנט שיכול לפנות לעצמו שעה, שעתיים בשבוע. נשמח לראות אתכם באפיקים רחבי, את שם במסך, איתנו כאן כבר בשבוע הבא. ביי.